אתה עושה דברים כאלה עם הגוף שלך או שלא מתקרב בהם? כן? לא צריך את כל האלה, מתוחים כאילו, סטרצ'ים, זה, גלגל גדול, זה, אני יודע מה. כן? לא ברמה של כאלה, מה שאני יכול, אני עושה, מה שלא יכול. לא, אבל תמריר וזה הם עושים? כן? אם יש לך שם טעות או איזה תקלה, היה איזה קטע, איך שהוא התחיל להסתובב, השתחררו איזה 3 סביים מתחת לגלגל, ושמה זהו. קיבלתי בגר, ואמרתי, זה אחד אני מקטן לאשתו שעובד, איך אני מור? יש לכם גם קבוצה שאתם פעילים וזה? זהו, את הקבוצה? כן? אנחנו כבר יחד עם קבוצה אחת של 50, מתי? לפני חודש ביער צולה שם מעלה הדדי וכזה, לא ראיתי שם. כן? היה מלא לשם. כן, היה חג'ה כזה עם זה, אתה מכיר אותו, עם הדדי. זאת שלך? זה רוביטון מקורי? כן, זה קוראים מלא, אני יוצא לטיולים פחות, יש לי אמרה, אני יוצא לטיולים פחות קשים מאלה.